חלק ב' בירור הסחר בשיער ההודי בעולם. מחקר חובק עולם, מהודו ועד דרום אמריקה הגדולה. נחשוף בפניכם את תמצית התשובות לשאלות הקשות ביותר בתחום. האם יש פעניות וסוחרים שמשווקים שיער הודי בארץ ישראל בריכוזים של שומרי תורה ומצוות? וכמו כן נתבהר איזה סוג שיער הכי פופולרי בתעשיית השיער. ומהו מקור השיער הנקרא ברזילאי ואירופאי, והאם השמות האלו באמת מעידים על מקור השיער שממנו הוא נגזר? ומה לגבי נאמנות הסוחרים? האם על פי ההלכה מותר להאמין לסוחר או פענית שמעידים על מקור סחורתם? האם היום יש מקום שבו ניתן להשגיח על ידי כשרות או על ידי כל יהודי שומר תורה ומצוות לראות את השלב הראשוני של יצירת הפאה, היינו גזיזת השיער? ומה בנוגע לסחר השחור של השיער ההודי ועל הברחות השיער מהודו לשאר מדינות העולם? האם ניתן להפוך ולזייף שיער באיכות ירודה לשיער איכותי ביותר המתאים לפאות קסטם? האם ישנו מי שעושה זאת בכלל וכיצד? בחלק זה נציג לפניכם שיחות ורעיונות מקוריים שנערכו עם מפעלים בסין, בהודו ובדרום אמריקה. חלק מפעילות המכון הוא להציג את החומר לעיני גדולי ישראל. ואכן, ברוך השם, מתקיימות אספות רבנים על מנת להציל את עם ישראל מהעוון הנורא של הנאה מתיקובת עבודה זרה בברוקלין, בבואו פארק, במונסי, קריית יואל, מונרו ועוד. בביתו של הרייבד, הגאון הרב משה שטרנבוך שליטה. עדויות ישירות גם מהאנשים שמתגלחים במקום וגם מהספרים עצמם וגם מהכמרים הכי גבוהים של הבית עבודה זרה הזה. Why did you cut your hair? Why did you? Paid for God. Okay. Shave it. Was there Every year. Every year you do it? Let me see your hair. Just like Okay, you're handsome. Who has the scar? What scar is it? God has the scar. Okay. has the scar. All right. A pilgrim has given her hair Right. to cover Oh, the God's cover hair. scar. All right. Then God gives a gift to her. Right. Every pilgrim will come here. They will give their hair. Right. Then the hair will be. On his scar. This is the belief of Hindus, Right. especially in Indian. זה הנתינה לעבודה זרה, offering זה נתינה, ו-sacrifice זה קורבן. הם נותנים קורבן. עכשיו, שאלות, כמה פעמים ניסיתי להתל בהם כדי לקבל תשובה אחרת אולי. אז שאלה, למה את באה לכאן? כי זה מקום קדוש. למה את מגלחת את השיער? כי הוא רוצה את השיער. למה הוא רוצה את השיער? כי יש לנו אמונה כשאתה רואה את ההמון שם, אתה רואה שבעצם שליש עד חצי גילחו את השיער שלהם. זאת אומרת... זה אנשים או נשים? האנשים, נשים וטף. האנשים, נשים וטף. כל הגילאים באים עם תינוקות ועד הזקנה שבזקנות, שנושאים אותה לידיים כי אין לה כוח ללכת ברגל. בביתו של הגאון הרב שריל רוזנברג שליטה, עבד בד"ץ, בני ברק. ואז לוקחים את השיער הזה ומביאים את זה לכלי ההודי, שזה אחר כך שאלנו וראו מה זה הכלי הזה, ואמרו שזה בעצם האנשים ששאלנו באופן כללי, הם אמרו שהם באו כדי לתת את השיער שלהם מתנה או קורבן משם זה מיד עובר למסחר. The factory attracts buyers from around the world, and a growing number of clients are from China. Every year, almost a 10% increase. Why so much increase? Well, because more and more ladies, they want to look younger, they want to look beautiful, so they need our products. They love our products.
The Chinese alone buy nearly 1,000 tons of hair from this factory, a business that just keeps on growing, much like the hair that sustains it. האם יש פעניות וסוחרים שמשווקים שיער הודי בארץ ישראל, בריכוזים של שומרי תורה ומצוות? כי פה בארץ עצמו מסתובב המון שיער הודי, המון, אני יודע מאנשים שאני יודע באישית שבאים לקנות כל מיני חומרים, לא אגיד שמות, אנשים שאומרים לי אני קונה את השיער שלי בהודו, ומוכרים את זה בבני ברק, בירושלים, בכל המקומות, ובאים לקחת אצלי חומר, שהחומר עושה שהשיער נראה יותר יפה ועוד יותר זה, אני מוכר חומר, זה לא עניין, אני לא... החומר הזה משבח את השיער עוד יותר טוב, ואני יודע איך הם מנטרלים את הריח בתוך שטיפות של כל מיני... הם מוכרים את זה בתור מה? ברזילאי. זה ברזילאי. אבל הברזילאי כולו מאוד הוא אומרים. יש דבר כזה ברזילאי? האם יש באמת שיער ברזילאי? אין דבר כזה. לדעתי לא. ואני אגיד לך דבר אחד, אני אשאל אותך שאלה מאוד. שיער ברזילאי עד שהיה את הבעיה של הודי, מישהו שמע? השיער חלק בא ממדריד, חלק בא מברזיל. אני נוסעת לארגנטינה, אני נוסעת לברזיל, אני נוסעת לפרגוואי. אנחנו מברזיל ומזה. השם גלית איטליה על שם. אוקיי? אני אישית נוסעת לברזיל. אוקיי? עד כמה שאני יודעת זה שיער ברזילאי. neighboring countries over there. People that cut from me, like in Brazil. אני יוצרת בברזיל, בקורטיבה, באזורים אחרים. מאיפה אתם מייבאים את השיער? השיער שלכם מברזיל? כן, מכמה שנים, 11 שנים כבר. אתם מביאים מברזיל את השיער? לא, באזור ברזיל. אנחנו קונים את זה לבד. אני אתן לך את הטלפון של הבן שלי ותשאלי אותו. הם קונים את השיער לבד בברזיל. אנחנו יודעים שהוא קונה בברזיל. אנחנו יש לנו סוכן שאנחנו מתעסקים איתם, השיער הוא שיער ברזילאי. מאיפה מגיע השיער? השיער, כן, בהכשר, אבל זה או אירופאי או ברזילאי, זה ישר מהסוכנים. כן, הרבה קונים שם, אבל... מה זה ברזיל? כן. זה שיער של מישהי שגרה בברזיל. שיער ברזילאי לגמרי. מאיפה מגיע השיער? מברזיל. אני אף פעם, לפני 13 שנה, פנה אל היהודי שרוצה שאני אתן לו הכשר על שיער ברזיליאני, ולא נתתי לו אמרתי, אתה לא תראה את הג'יגר, זה מביא לך מכל מקום, אני לא נותן הכשר, לא נותן, כי אני לא אתן לך. אז התחיל, הראשונים שהגיעו לפה, המילה ברזיל, המילה ברזיל לא הייתה. לא היה פה, לא דיברו על המילה ברזיל, לא היה. לפני 14 שנה, זה כשפוצץ את הסיפור, לא היה לי לא יום ולא לילה. קשרו אליי טלפונים, מדבר 24 שעות בנמל, אז כל השואלים אותו, אז לא היה ברזיל, המילה ברזיל לא היה. פתאום, היה ברזיל. You're not going to get to it. I never ever saw the cutting. You're not going to see the cutting. I've gone so many times to different areas, to Argentina, to Bolivia, to Paraguay, to Uruguay. You will not see the cutting. If I've seen the cutting twice in 18 years, it's a lot. אני לא יודעת, לא אני גזרתי את השיער, אנחנו קונים מסוחרים. את לא לבד הולכת לעיירות וגוזרת את השיער. אף אחד לא הולך לעיירות, מי שהולך לעיירות חוזר בשקית עם רגליים וידיים. כי זה קרימינלים שם, אי אפשר ללכת לעיירות שם. אני הולכת לשם, לאיפה שהמקומות הגדולים. אני לא הולכת וגוזרת שיער, זה מה שאני באה להסביר לך. את לא הולכת לעיירות, יש שם מאפיה או משהו? כי זה מסוכן בשבילי, בוא נגיד ללכת. לגזור שיער, אני לא הולכת. לגזור שם שיער? את? בשום פנים ואופן.
את לא יכולה. לא את ולא אני ולא אנשים מאוד מאוד גדולים. הם זה אנשים לא- מאוד זה לא- מאוד מסוכנים. יש אנשים שאומרים שהם הולכים פעניות והם גוזרים לבד, זה לא נכון? שקר וכזב. שקר וכזב. אוי ואבוי למי שאומר כזה דבר, זה ממש שקר. רואים לה, היא אומרת שיש פעניות שאומרות שהם הולכים והם רואים והם קונים מאיפה שהם עצמם גוזרים שיער. אתה רואה את הדברים המפחידים האלה שמביאים תסריט. אז זה לא נכון? זה לא נכון, שקר וכזב. זה מדינות עולם שלישי. אתם לא נוסעים לבד? לא, אף אחד לא נוסע לבד. עכשיו, כל מי שיאמר לך שהוא עצמו הולך לחתוך את השיער, זה לא נכון. זה לא נכון. אבל מה שאנחנו עושים זה שבאמת הולכים למקום הכי קרוב שגוזרים את השיער. למקום הכי קרוב, אבל אתם בטח לא רואים שם אנשים. אף אחד לא רואה. אף אחד לא רואה, ומי שאומר לך את זה אז הוא משקר. אני קונה את השיער בדרום אמריקה. אני נוסעת לארגנטינה, אני נוסעת לברזיל, אני נוסעת לפרגוואי, אני נוסעת שם לכל מיני כפרים וכל מיני מקומות שם, ואני קונה את השיער. בכל מקום שאני אגיע, אני הולכת עם מישהו מקומי, גוי, שאני משלמת לו כסף, שהוא בא איתי. ואז הם מכירים אחד את השני, וזה לא שאני, הם מפחדים שאני, הם כאילו שולטים על זה. אני גם משלמת להם מראש כסף שישמרו לי. הם יודעים שאני מגיעה, ואני משלמת להם מראש. האנשים כמו מאפיה, אני לא יודעת אם זה מאפיה, אז היא התעצבנה, ואמרו לו, אתה לא יכול פה לשלוט על השיער עכשיו, לקנות, זה צריך לעבור דרכנו. את לא שמעת פניות שאפשר להשיג אצלם שיער שהם לבד רואים שגוזרים שגוזרים וואי, זה נורא מסובך הדבר הזה, את יודעת, לראות, מאוד מסובך. התעשיות בעולם לא מאפשרות לזה, בגלל שזה סוחרים שהם תופסים את המספרות וכל המקומות האלה. כאילו שולטים על זה, כאילו, לא נותנים לבן אדם פרטי פה. מדובר פה בהרבה מאוד כסף, הרבה מאוד. והם לא נותנים, אם את רוצה לנסוע עכשיו לרוסיה או למקומות כאלה ולהגיד, יאללה, אני פונה למספרות, מבקשת מהם, את נמצאת בסכנת מוות, באמת, זה כנופיות, זה פשוט כנופיות. זה נורא מפחיד, מאוד מאוד. תקשיבי, איפה שיש כסף, יש את הדברים האלה. זה באמת נעשה יותר ויותר קשה, כי באמת אנשים חמושים מסתלטים שם במקומות האלה, אז זה קצת קשה השיער הטוב נמצא אצל האנשים החזקים, מבינה? שהם לא יאפשרו לך כל כך מהר להתאשר על חשבונם, מה שנקרא. אין מצב כזה, המקומיים בברזיל לא נותנים לראות את השיער מאיפה שגוזרים אותם, ממש לא. אף אחד, אין מצב כזה, כי זה מאפיות שם, נו. זה לא אנשים... הם שולטים שם על המקום והם לא נותנים לאף אחד... לא גוזרים קוקו ומביאים לך את זה, מביאים קילואים של שיערות, זה לא... מבינה, זה לא משהו הגיוני בכלל. זה מדובר באלפי קילו. גם הסוכנים הישראלים הגדולים שמביאים שיער לא יכולים לראות את זה. הם לא נותנים, הם לא מאפשרים, המקומיים שם בברזיל לא מאפשרים את זה. מי שאומר לך את זה זה פשוט שקר, אני אומרת לך הכי בכנות. ברזיל, ארץ של התאוות, אלימות ואדם עם מלא מידות רעות. נולדתי בברזיל בשכונת און. כגוי נוצרי, הייתי יתום מגיל 9 מאבא ואמא, גדלתי בבית יתומים עם נוער אלים ומסוכן. היית לבד. חסר אונים, יצאת לרחובות, למדת אומנות לחימה קפוארה. התאמנתי יום ולילה. בגיל 23 הייתי אלוף באגרוף ומשקל כבד במדינת פרנה. כל הדרכים היו פתוחות לפניי. בזכות אמא שלי שמרת הרבה על עם ישראל, על היהודים. איך שאני נראה היום?
זה לא פשוט להבין, זה רק רצון ואמונה. הסיפור המלא אצלכם בבית. הראש, השאיר את הגוף שם ולקחו את הראש במקום אחר. מוחרת כל העיר יודע שיהרגו אותה ויהרגו אותה, זה אנשים של הידיעה. ואין אף אחד שיכול להעיד, אף אחד לא יכול להעיד ולהגיד מילה לזה. אפילו אנשים בתור שחברים שלה לא יכול להגיד כלום. גם מי שיגיד, בתור שבוע אומרים, כל משפחתו גם ילך. ברזיל זה מדינה שאם חס וחלילה רואים גוף ברצפה, אף אחד לא יעז להתקשר למשטרה. למה אם אתה מתקשר למשטרה חס וחלילה, והפושעים יודעים שאתה התקשרת, אפילו שכבר הוא מת. גם אתה שהתקשרת באחד מכל משפחה שלך בתור שבוע גם ילך. אני בחיים לא יודעת מה זה המספר של המשטרה בברזיל, לא משנה מה שקרה. שהגעתי פה בארץ ראית בהתחלה, שכל דבר שקורה עם השכנים, אם זה רעש, אם זה צעקות, אם זה מוס, ישר מתקשר למשטרה, מה תראה מה זה? זה להיות שודדים, בגיל 15 כבר להחליף כדורים משטרות, מול בנק וכו' וכו'. בגיל 17 כבר להיות ראש מאפיה, והפנסיה שלהם מאוד מוקדם, בגיל 25 כבר כולם מתחת אדמה. אני לא רוצה להיות כמוהם, לא להיות פושע. חלק מהילדים האלה גולבים במקולות והולכים לישון בלילה הרבה פעמים במדרכה. מה בא למקול הזה? מגיע בלילה, מקבוק דלק, מאוד חבר, 2-3 ישנים. אחד שופך את הדלק והשני איש ובורחים משם. גם הפגנות יש בברזיל, גם המעשה הזה שהבעל המקול, הרבה פעמים בעל המקול עושה כזה דבר במרכז. גדלתי בברזיל, עצל של תאוות, קרנבל, אכזריות, אלימות. זה מדביק בנפש. כל התחבולות של היצרה, אני גדלתי בדברים האלה. וישב, לנקות, לנחם עם הנפש שלי, עם הפנימיות שלי, בשביל להיות כמוכם. אני לא חשב שיש הבדל בין יהודי לגוי. אני חותם לכם, תשמעו אני אומר לכם, יש הבדל עצום. יהודי, הרגישות שלו זה אחר לגמרי. המחשבות שלו, גוי לא יבין מה הוא חושב. זה מחשבות אחר לגמרי. המעשים שלו, העזות, זה דברים אחרים לגמרי. גוי בחיים לא יחשוב, לא יתנהג ולא יעשו כמוכם. מטוב עד רע. אני בתור בגוי, מילה ברזל, מה שהיית אומרת מקיים, הפוך את העולם, למות או להרוג. אני בתוך ביהודי, אשתי יודעת שלא יכול להבטיח לה כלום. כל זה בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. לאחר הסיפורים המתרבים על אותה מאפיה ששולטת על שוק השיער, באנו ושטחנו בפני אחד ממייסדי ההכשר, הרב חיים כץ. האזינו לפליטת הפה המצמררת. הם לא נותנים להיכנס לתוך המושבים, הכפרים הנידחים שם, לראות את הגזיזה. הם לא נותנים להיכנס לשם, צריכים לקנות מסוכנים. הסיבה שהם לא נותנים היא מסיבה מאוד פשוטה, כי הם מביאים הרבה דברים מחוץ לארץ, והם לא רוצים שתדע מה מכאן ומה מכאן, כי הם מביאים לך את הדבר שלנו. זה מאוד דומה לשיער ברזילאי. ודאי, אין דבר כזה בכלל שיער ברזילאי, כל השיער ברזילאי הוא הודי. אין בברזילאי, כל השיער הברזילאי כולו הודי. אבל מפרגוואי. כן, אותו דבר, כל דרום אמריקה. שמעת? איך לא שמעתי. שלפני כמה שנים היה כתבה יותר אפילו, שמכס בברזיל עצר כמה טון שיער שהגיע מהודו. כי הם שם $15 לקילו ובעצם זה עולה $300. בכמה הם... סתם, זה לא נושא כמה. שהגיע טונות שיער מהודו בברזיל.
ואחרי זה לדרום ברזיל לפרגוואי ולארגנטינה גם. אין צעד טוב בברזיל כמעט. מה שנקרא... פה בברזיל ממש, בדרך כלל, זה מגיע ממקום אחר, כי מי שמבין צערות יודע שאין צעד טוב בברזיל. וכבר דיברתי עם לא מעט אנשים מכובדים במגזר החרדי, מאוד מאוד מכובדים, אנשים עם דעה, אנשים שקובעים דברים, אנשים באמת, אנשים מכובדים מאוד, שבאו למספרה, אני אומר לך, באו 4 חבר'ה, כן, סיפרת, כן. מאוד מאוד מכובדים, עם כל הפמליה איתם, מלא עם כל התלמידים שלהם, כאילו חיכים מחוץ למספרה, קולט שזה אנשים מאוד מכובדים, כן. הסברנו להם, הראינו להם, הצגנו להם, הם יצאו עם התובנות. זה היה לפני יותר משנה. כן. זה לא שיער ברזילאי, זה לא יכול להיות שיער ברזילאי. זה לא הגיוני. כי אין כמויות כאלה. שיער כביכול, הוא לא ברזילאי, הוא מגיע לברזיל, דרך הברחות, דרך גבולות, והוא יוצא מתוך ברזיל, ובקטע שיווקי הוא נחשב כשיער ברזילאי, אבל המקור הוא לא שיער ברזילאי. זאת אומרת שסתם ככה שאני מגיע לחנות ומפרסמים שיער ברזילאי, אז זה בדרך כלל הכוונה היא לא שיער מברזיל עצמו. זה כמעט 100% שאתה לא קונה שיער ברזילאי. כמה? זה כמעט? זה כמעט 100% שאתה לא קונה שיער ברזילאי. זה שיער שממוצג כשיער ברזילאי. ממוצג. הסבירות שיצא לו שיער ברזילאי טהור היא כמעט בלתי אפשרית. המקור של השיער, שנים של ניסיון הוא מתחיל לטעות, אחרי זה הוא נכנס להערכות שיער לנשים. ואתה אומר מה שאתה אומר. מזרח ומגיע דרך פרו לברזיל, אבל זה סיפור, זה סרט ארוך, זה סיפור מההכתרות. כי אני יכול להביא היום שיער הודי, להטיס אותו בכלל לברזיל, ולשלוח אותו מברזיל לארץ, כשהוא נכנס למכס יש לי חותמת שיער ברזילאי, מבחינת הקהל החרדי שיער ברזילאי, נגמר הסיפור, הנה גלגלתי לך פה עכשיו טונות של שיער, מחר הוא מביא מטוסים, וגם לא מבריח, מטיס שיער מהודו לברזיל, לא מבריח, מטיס אותו פשוט, מכניס אותו חוקי לברזיל, פותח לי עסק בברזיל, מכניס שיער מהודו, ומשווק את השיער הזה לכל העולם, ואומר שיער ברזילאי. ככה זה עובד, ככה אנשים עובדים באמת אבל, ככה אנשים עובדים באמת, ככה זה עובד תכל'ס.
הרב פלזינגר, אנחנו היינו בקשר איתו במשך כל השנים. בעיקרון אנחנו היינו הראשונים שבכלל הבאנו שיער דרום אמריקאי, הראשונים. אחרי שהייתה פסיקה של הרב אלישיב, זכרונו לברכה, שקבע ששיער הודי לא מביאים. אנחנו היינו ראשונים שבכלל אף אחד לא הביא שיער מארגנטינה, מדרום אמריקה. אנחנו היינו הראשונים שקיבלנו, אני חושב, כשרות בכלל. קשה לי לשמוע את השטויות האלה, אני ממש, לא שטויות, אבל של הדברים שמספרים לך, כי בשביל לעשות קילו את צריכה, נגיד 10-12 צמות. 100 קילו זה אומר 1,200 נשים. כל מספרה נמצאת במקום אחר. היא הולכת לראות 1,200 מקומות בשביל לראות שחתכו את השיער, זה אפשרי. גם לא קונים המספרות בכלל, לא קונים מספרות, זה מעט מאוד, אין כמעט כלום, וגם לא, בטח לא שבברזיל. זה לא בא מברזיל, זה גם שטויות. אין, כאילו, לראות את הגזיזה, זה הכל קשקושים, וגם שלזינגר יודע את זה. לאחר שיצא איסור הגורף, מאת כל גדולי ישראל, על השיער ההודי, נשאלה מיד השאלה, כיצד ניתן לדעת על השיער האם הוא הודי או לא? והשאלה הראשונה שנשאל הגריש אלישיב זצ"ל, זה האם ניתן לסמוך על סוחרי השיער והפעניות, שאכן מקור סחורתם אינו מהודו. והתשובה הייתה בתקיפות גדולה. את ההקלטה בשפת היידיש נשמע עוד רגע. אבל על האומנס הוא נאמן, הוא בעצמו יכול להעיד שזה מגיע מאוקראינה, או שכל אלה שמגיעים מאוקראינה יש לזה רוב שזה מגיע מהודו? Schau schon mal so gehen, einfach mal rein. Meister der. In der Paket Fleisch. Und das ist Treppe, der Umgang nach Inrab. Und das Madin, Aid, ist nicht mehr zu sagen, das ist Kosten, was ist Treppe. Weil der Treppe ist, bis jeder Inrab. Der Mieter da, was mit der Gasse, da vor der Bonne im Gasse. 20 Jahre Paket. Und 20 Jahre haben wir stammen gewesen. Das ist der Kopf. ist vorgeschlagen. Und dann die Kinder geheißen. Und ich sage, wir machen die Krise. Ich muss mal sagen, ich noch eine Gier gehen und sagen, ich kann nicht bleiben. זה ממש לא נכון. מי שרוצה להאמין, שתאמין, תזרוק את הפער ותקנה חדש, זה שטויות, נו. כאילו, אין לנו, גם מה שהיה לפני 14 שנה זה שטויות, אבל הכל בסדר, אי אפשר לבכות על מה שהיה, ואת רואה שזה עלה וירד באותו רגע ואין את אותו עדים, כמו לפני 14-15 שנה, כי זה הכל פוליטיקה. כן, זה שטויות, ברור שזה מה שהיחיד אותה רביליה, שזה מה שהוא אמר, מה את חושבת שהוא הלך ובדק את זה? הרב אלישיב, הוא התיר את הכל. אני מצאתי פה המון חומר שהרב אלישיב אמר שאין מה לחשוש לעבודה זרה. בעצם אין... אפילו מזה מהודו נגיד, אז גם שם זה לא שיער שעבר עבודה זרה. אז בעצם, כאילו, בעצם גם אפשר מהודו אם ככה. כן, האמת שאין לה היום את הסיפור של עבודה זרה. אני יודעת מה שהתיאוריות שאנחנו מקובלים. כן. אני יודעת שגם הרפואה... לפני 14 שנה פסקו את זה ואז היה מאוד חזק. עברו בשנים אז זה קצת נשכח, זה הבעיה. גם עוד משהו, במהלך 14 שנה המון אנשים חיפשו את המקום הזה בהודו. לא נפתה יהודי חרדי. אף אחד לא מצא את זה, חיפשו את זה המון שנים. צריך שזה שטות מההתחלה, אני לא יודעת אם זה נכון או לא חפשו את זה. שם אנחנו ראינו איפה שהם מקריבים את זה לא נקצת בבית עבודה זרה. זה לא בא לפולו, ממנו זה לא תקבוע יותר. אבל זה נקצתים, הם כותבים את זה מפורש בדף הרשמי שלהם. מה הם כותבים שזה? השיער הולך לתרומה. אז לכן אין איזה דין של לקרובת. עוד פעם, אני לא רב, זה לא חושב.
And they are regarded simple people, or they have a special, are they considered a low caste or a high caste, or? In Tirumala, there is no caste feeling, first of all. Okay. Barbers are actually, they shave, but they don't shave like in the shops. There is some rules to shave here. Yes. They don't use the soaps. They don't do sarbangas. What is sarbangas? From forehead to body. They shave only here and head. That's it. They are very sacred compared to other people. Yes. It's a holy shave. Holy shave, surely, I understand. So the barbers, they feel that they are working for the Lord, for the God. God. They feel their job as holy service to God. Yes, yes. Originally, he is a live God, came from Vaikuntham and became statue here. Acha, okay. While coming to Earth, he met an accident with cow dragon. Yes. He threw the ash. Ash come and make an wound here. A wound here. On that time, he lost hair here. Yes. While for that only, we are giving hairs to him. All this hair. Acha, acha. That's the reason we are showing the hairs here. I understand. Does he give a prayer? Does he say, "This I give this to as an offering to or a sacrifice to the God"? Is this what he feels? And the people that shave, the barbers, are they also kind of priests when they cut the hair? Do they pray also and for this offering? నేనేమన్నాడంటే మనం ఇక్కడ గుండు కొడతాం కదా, గుండు కొట్టిన తర్వాత లోపల టెంపుల్కి వెళ్ళేసి ఇట్లా నేను దేవుడా నీకోసం గుండు కొట్టాను అని చెప్పేసి మీరు ఏమైనా ప్రేయర్ చేస్తారా, మళ్ళీ ఇంకోటి మీకు గుండు కొడతా చూడు అతను కూడా గుండు కొట్టాడు పోయినా ప్రేయర్ చేసి మీకు గుండు కొడతాడా అని అడుగుతున్నాడు. ఓకే, వాట్ ఈ సేయింగ్ ఈస్ ద పీపుల్ హూ ఆర్ హెడ్ షేవింగ్, they are only barbers. They'll do only head shave. Before they do, they'll chant only goinda mantra. That's it. But סוחר שיער לשעבר, שאינו נמנה עם הציבור החרדי, מספר כיצד ומי המתחילים של ההכשר ומה דעתו על כך. אני לפני הרבה שנים שהיית בלגן, אז גם הייתי בעניין הזה, ובזמנו לקחתי את אברהם לקחתי אותו איתי לאיזה מפעל שהיה לי בבקור, והוא היה איתנו ובדק, וכביכול בדק. אבל בעניין אני אגיד לך אמיתי, אי אפשר לעלות על זה. שקראו לי להסביר להם איך לעשות את הבדיקות. אי אפשר, זה מאוד קשה. מי קרא לך? הם קראו לך? לא, בזמנו כשהיה, כן, רצו לדעת איך ומה, ובזמנו גם צלון הפאה התערבה שם, וניסו להבין מאיפה כל זה מגיע. כאילו, אבל קשה, מאוד קשה לדעת, מאוד. אתה לא יכול לתת לי הכשר שהוא יהיה 100%, אין דבר כזה. בינינו, הוא לא יכול לדעת, אני יכול למכור לו צער הודי, והוא ירשום עליו הכשר וייתן לי הכשר, כי הוא לא יכול לדעת מאיפה הוא מגיע. הוא לא יוכל, אין מצב. הוא נתן לך את ההכשר בפעם הראשונה, הוא מבקש ממך להוציא את כל השיער הקודם שלך? הוא נתן לי אישור שאני עובד כשר, בסדר? הכל בסדר, אני לחיבי עכשיו כל השיער מאוד, הוא יכול לדעת, נו באמת. אתה לא יכול לעלות עליי, אין מצב כזה בחיים. בואו נשמע את דבריו של המשגיח שגר בנפאל, כיצד מספר, כיצד העבירו שיער מצפון הודו לנפאל, אחרי הפסיקה של הגריש אלישיב זכר צדיק וקדוש לברכה, בעזרת גברת רבקה קלר, מנהלת סלון הפאה, שסדרה את הכשרות, יחד עם האחים שלזינגר. אז ככה זה היה בעבר, שהנושא הזה התפרסם בארץ, אז הביאו מפה כמה פעמים. זאת אומרת, זה לא מרכז גדול של ייצור שיער פה בנפאל, הביאו מהודו. פשוט זה סיפור שלפני 12 שנים אולי,
יש לכם מקדשים שם בנפאל גם כאן כזה לא המקדשים שלהם? כן. וגם שם מגרקים שיער? כן. תראה, בנפאל יש מיליון הודים. היא אמרה לי שהנקודה הזאת גילדה על ידי כשהיא הייתה שם אצלכם בנפאל. אתה זוכר כזה דבר? אני זוכר שהיא הייתה פה, יכול להיות שהיא הייתה פה, ואולי זה היה אחרי שהוא היה והיא שמעה על זה. אבל אתה לא זוכר כזה נקודה, את הנקודה הזאת שהם קנו פה שיער אצלכם. היא אמרה לי ששטנדר קנה משהו. או בהודו או בנפאל, אני לא בדיוק הבנתי מה שהיא אמרה. אתה לא זוכר. אני זוכר שהם התקשרו בזמנו, והם ביקשו שנשגיח על שיער שכבר היה פה באיזה מפעל. לא, אבל סתם שהוא קנה גם, אתה זוכר? אני מאמין שהם קנו את זה בשביל שהשיער היה פה, לא קיבלו את זה בחינם, בטח הם קנו את זה. מי הביא לכם את השיער? שטנדר בעצמו הביא את זה או שהביאו את זה סוחרים? לא, היה שם, אני רואה, התקשרו אליי באותו זמן, יכול להיות שזה היה פליברגר או מישהו אחר מה... לא, בעצם מישהו התקשר אליי ונראה לי שחברה של פרות מבדרה שהתקשרה אליי. כן? קלור. קלור זה סלון הפאה, כן. קלור זה סלון הפאה, כן. והם הביאו את ה... הם התקשרו ואמרו אני בכלל לא רציתי להתעסק עם זה כל כך, אבל היא התקשרה אליי בצורה של הטובה, כי אני הכרתי שם... באותו זמן הכרתי בשביל המשפחה שם, אז היא ביקשה לזה של הטובה, אז שלחתי מישהו שתקל בזה. שהוא מאוד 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 כאב לו שיוצא מהרמוסולוסי, יוצא את ההכשר הזה, הוא מאוד מאוד כאב לו, הוא רצה, יש מכתב שהוא כתב אותו של דלת, הוא רצה לכתוב עוד מכתב, הייתי אצלו במייריב, והוא לא כל כך הרגיש טוב, לא נתנו לגשת אליו, אבל הוא כבר דיבר עם רב משה אירון, הוא היה אצלו, הוא אמר... ההכשר אני יודע, יש לנו איזה נפשי, זה גם בנפאל, והוא נסתר פה גם הוא מאוד... הם לקחו מצפון הודו, מה הם לקחו? מצפון הודו, והמשגיח גם בנפאל של לעשות קצת. מה הם לקחו לשם? לא יודע, כשהשעה שלהם אני לא יודע. אבל אי אפשר להשגיח. זה היה מאוד יראה בשביל, לא נקשך. אתה אחרי שם, אם יש לך מסמכים, גם הוא לא יודע מסמכים, אין שם. רגע, הם לקחו שיער להכין ממנו פאות? עדיין. הרב זוכר את הדבר הזה, רגע, שהם לקחו... מי זה המשגיח הזה שהלך שם? לא יודע. הוא גר בנפאל, הוא השגיח עבוד. והם לקחו שיער כדי לעשות ממנו פאות. עדיין, מה? מה קורה?